שלוש בניו אוקטובר 2020 חברים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. למי שלא מכיר אותי וחדש כאן, אני אדם, ברוכים הבאים. פה אנחנו מדברים על שוק ההון ועל השקעות. לא מזמן ערכתי סקר פה בעמוד, בקהילה שלנו, ושאלתי איזה סוג סרטונים אתם הכי אוהבים, והרוב המוחלט ענה... שסוג הסרטונים האהוב עליכם הוא שלוש מניות, שכל חודש אני מעלה בעצם רעיונות השקעה חדשים, מספר על המניות שאני רוצה לקנות. במקרה הזה, היום בסרטון אני מדבר על שלוש מניות, שכל אחת מהן יש לי אותה בתיק, אבל אני חושב על לקנות עוד בחודש אוקטובר, כי אני חושב שהמחירים טובים, אני חושב שהעסקים טובים, וכמובן אני מתכוון להחזיק במניות האלה לטווח המאוד רחוק, ובתקווה לעשות על זה הרבה מאוד... חברים, אני מזכיר לכם לפני שאנחנו מתחילים לדבר שאני לא יועץ השקעות, שכל מה שאני משתף זו דעתי האישית בלבד. אל תסמכו עליי באופן עיוור, אני נותן לכם רעיונות, אני משתף את הדעה שלי. מפה תיקחו את זה לשלב הבא, תעשו את המחקר שלכם, תשמעו עוד חוות דעת, תמשיכו לקרוא, ואפילו אולי תיקחו ייעוץ מאדם מקצועי. לא ללכת אחרי מישהו, אפילו אם זה מישהו שאתם אוהבים, באופן עיוור. ואם כל זה נאמר, אנחנו מתחילים. תודה רבה שחזרתם בלי להתעכב יותר מדי, אנחנו עם המניה הראשונה וזאת CNN. קיי סינמרק הולדינגס, חברת בתי הקולנוע שדיברתי עליה בסרטון מפורט ממש לא מזמן. מן הסתם אני לא אחזור עכשיו על כל הסרטון כי זה יצא לי כמעט 20 דקות להסביר לצופים למה אני מאמין שאני הולך לעשות פה עסקה מאוד מאוד טובה. אני חושב שכבר בחודשים הקרובים אני אראה את ההשקעה הזאת 50-60% למעלה, אנחנו נראה לאן זה מתגלגל. אומרים שכשיש דם ברחובות זה הזמן הכי טוב לקנות ובחברה הזאת יש הרבה מאוד דם כי העסק שלה הוא פשוט... ארוס, uh, נכון לעכשיו, למעט שאנחנו רואים את המצב הזה, ברבעון האחרון הם דיווחו בסך הכל על הכנסות של משהו כמו 9 מיליון דולר, חברה שרגילה בכל רבעון להביא מאות מיליונים, וגם כמובן להרוויח כסף, הרבעון האחרון היה, היה הרבעון הכי גרוע שלה בהיסטוריה, מה שריסק את המניה לגמרי, כמו שאתם בטח יכולים לראות. העסק שלה לא מסובך, אתם יכולים להסתכל על זה כמו על סינמה סיטי או על יס yes פלנט פה בארץ, כולכם מכירים, ותראו. בסך הכל מה שהעסק הזה צריך לפי דעתי זה מין תקופה כזאת שבה הוא יכול לשרוד עם כמות מזומנים מסוימת בשביל שברגע שהפעילות תחזור להיות נורמלית הם יהיו שם ולא יפשטו רגל או משהו כזה ולפי הבחינה שאני עשיתי הם כן יהיו שם והם כן ישרדו קולנוע תמיד תהיה האופציה הכי לגיטימית לצאת ולבלות זה לא משהו שדורש יותר מדי מאמץ, יותר מדי חשיבה ואני מאמין שברגע שזה יהיה מותר, אנשים לא יחשבו פעמיים, לא יהיה להם את ההתלבטות הזאת לצאת, לא לצאת. מה שיגרום לעסק הזה להיות רווחי הרבה יותר מהר מכל עסק אחר שהוא הרבה יותר ממונף, ואנשים צריכים לשקול פעמיים אם ללכת אליו מלכתחילה. אני מסתכל על מכפיל הרווח של CNK, זה משהו שהדגשתי אותו בסרטון האחרון. אני רואה שהוא נע בדרך כלל באזור ה-20. מה שאומר שאפילו אם הם יחזרו לרווחיות של 40-50% מהרמות שראינו ב-2019, אנחנו נראה בוסט למניה הזאת ב-30-40% למעלה. כמה שזה לא ייקח, זו צורה מאוד מאוד יפה, אבל זה במקרה מאוד מאוד גרוע, כי להגיע ל-40-50% מהרווחיות הזאת, במידה והעסק חוזר לפעול כרגיל, לדעתי זה יותר... מריאלי. בואו לא נשכח משהו מאוד מאוד חשוב, החברה הזאת כבר מתחילה לחזור לפעילות מסוימת ולהבין פחות או יותר מול מה הם מתמודדים כי זה מצב מאוד מאתגר, שלא תבינו לא נכון, קולנוע זה אה, סוג כזה של עסק שגם במשברים כלכליים הוא ממשיך ללכת למעלה בגלל שזה משהו שלא דורש יותר מדי כסף ואנשים עדיין יוצאים לבלות גם במשברים כלכליים, פה זה משבר מאוד מאוד מיוחד והם התחילו לחזור לפעילות להבין מול מה הם מתמודדים ואז הדיבור על זה, על החזרה של המגפה באירופה, החזיר את המניה להיסחר במחירים עוד יותר נמוכים, כי ראינו כבר מין שיקום קל, ואז איך שבריטניה התחילה לדבר על זה שהם ייכנסו לסגר, ואז עוד כל מיני כותרות מפחידות כאלה גרמו למשקיעים לברוח. ודווקא בארצות הברית אני חושב שהפעילות ממשיכה, ה-AMC פותחת את הבתי קולנוע שלה וגם סינמרק תפעל ככה בהתאם. יש להם כמובן גם עוד פעילות בדרום אמריקה, בברזיל, בצ'ילה, בארגנטינה, שם הפעילות תחזור גם כן בעוד כמה חודשים. ואני כמוכם וכמו כולם, בלי קשר, מקווה שהדבר הזה יעבור כמה שיותר מהר. ככל שזה יעבור יותר מהר, ככה העסק הזה ישרוד ויביא את התשואות שאני לפחות מחפש שם. זה היה ככה באמת אה, הכי מהר שיכולתי לעבור על זה, כי אני לא רוצה עכשיו להכניס פה סרטון של 20 דקות עוד פעם. אני ממליץ לכם להסתכל את הסרטון שהכנתי ממש לא מזמן והעליתי פה לערוץ, אם העסק הזה מעניין אתכם ואנחנו עם החברה הבאה. חברים, אנחנו עם החברה השנייה להיום ואנחנו חוזרים לתחום שהוא הרבה יותר נוח לי לדבר עליו, הרבה יותר מעניין. מניה חדשה שנוספה לתיק שלי ממש לא מזמן. קוראים לה פלאטון לחברה שעומדת מאחוריה והטיקר סימבל של המניה הוא P-T-T- או אין. כרגע המניה נכון לרגע הזה שאני מצלם בו את הסרטון, נסחרת באזור המאה ושבע דולר, אני נמצא בטיפה למעלה על הפוזיציה הזאת, אבל זה כמובן לא מה שאני מחפש, קניתי גם לא כל כך הרבה, אני כבר אגע על כל הקטע של האסטרטגיה שלי לגבי העסקה הזאת, אבל בואו קודם כל נראה באיזה עסק מדובר, ואנחנו חוזרים לדבר פה על... disruption. disruption זה כשחברה אחת מסתכלת על איזושהי תעשייה שהייתה קיימת במשך שנים, פעלה אותו דבר, ואז היא אומרת בואו נעשה פה איזשהו שינוי, כמו שנטפליקס ודיסני ואמזון עשו לסרטים, כמו שסוני ומייקרוסופט עשו למשחקי וידאו, כמו ששופיפיי, כמו שספוטיפיי, סליחה, עשו למוזיקה, כמו שאמזון עשו לספרים, ככה... פלטון עושים את זה לעולם הכושר. אז העסק שלה מקבל מומנטום מאוד מאוד חזק בגלל הסגר בכל העולם וההגבלה על חדרי כושר, כי בעצם מה שהחברה הזאת עושה, היא מייצרת ומוכרת אופניים. והליכונים וגם כל מיני ציוד ומשקולות ודברים כאלה. בקיצור, כושר שאפשר לעשות אותו בבית, הם משלבים את כל זה עם טכנולוגיה. כלומר, שזה לא רק שהם מוכרים לכם את החומרה, את המוצר, הם גם מוכרים תוכנה ובעצם מין סובסקריפשן, שזה משהו שאני מאוד מאוד אוהב. הם בעצם מוכרים לכם גם מוצר וגם שירות מחזורי, שאתם משלמים עליו כסף כל חודש, ויש ביקוש מטורף למוצרים שלהם, והוא קיבל עוד יותר בוסט עכשיו כשיש הגבלה על uh, uh, פעילות בתוך חדרי כושר, על מפגש... Uh, אישיים על כל הדברים האלה העסק שלהם מתחיל ללכת אפילו עוד יותר למעלה אבל זה לא רק שהמגפה הספציפית הזאת האיצה את העסק שלהם קדימה זו חברה שמצליחה להגדיל את המכירות שלה כל שנה כבר כמה שנים ברציפות ביותר מ-100% משנה לשנה משהו שאני עדיין לא נתקלתי איתו עכשיו אתם תחשבו, הם מצליחים להגדיל את המכירות שלהם כל שנה ב-100%. בטח מדובר על חברה שמייצרת 4 שקל בשנה, אבל לא. זו חברה שהצליחה להגדיל את המכירות שלה מ-218 מיליון ל-435 מיליון, ל-915 מיליון, ל-1.8 מיליארד, ובשנה הבאה הם צפויים לגדול בעוד 98%, וב-2021 בעוד 32.9%, שזה לגמרי משוגע. אם אנחנו מסתכלים על זה כחברת צמיחה, המטריק שאני בודק אותו הכי הרבה זה המכפיל מכירות, כמה כסף אני משלם על המכירות שלהם, וזה בסך הכל עומד על 10, זאת אומרת שאני משלם פי 10 על המכירות שלהם, שזה לא נחשב זול, אבל במבט אה, מרופרף ככה בשוק, אני מוצא לכם בקלות. 100 מניות עם עסק פחות משכנע שנסחרות במכפילים הרבה יותר גבוהים לדעתי בשביל סוג כזה של צמיחה ובשביל סוג כזה של עסק המכפיל הזה הוא בהחלט לא נורא. עכשיו האופניים שלהם וגם ההליכונים שלהם מגיעים עם מסכים מאוד מאוד יפים HD כמובן שיש שם תוכן שהוא מיוחד לאנשים שעושים את הסובסקריפשן הזה שזה עוד איזה 40 דולר בחודש שם הם מקבלים גישה לאימונים שהם מיוחדים לאופניים האלה, יש להם שם גישה למוזיקה, שהם משקיעים בזה כסף, בתוכן שיהיה רק שם. יש שם כל מיני תחרויות שהם יכולים לעשות על האופניים האלה, וכמובן מגוון שיעורים מאוד מאוד רחב, שגם התוכן הזה הוא תמיד נמצא בצמיחה. עכשיו יבואו אנשים ויגידו... מה זה התוכן הזה של הכושר? זה משהו שאפשר למצוא ביוטיוב. נכון, אפשר גם למצוא מוזיקה ביוטיוב, אפשר גם למצוא סדרות ביוטיוב, אבל עדיין אנשים משלמים לספוטיפיי ולנטפליקס בשביל לקבל משהו שהוא יותר פרימיום, משהו שהוא יותר ייחודי עבורם. והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, שיש להם בעצם גם מוצר וגם שירות. כי באיזשהו שלב השוק הזה של המוצרים יהפוך להיות יותר ויותר בוגר, ויהיה כבר קשה להגדיל אותו, מאחר ומדובר גם במוצר שהוא לא כל כך זול. האופניים האלה וההליכונים, הם עולים באזור ה-2,000 דולר, זה משתנה, אני רואה שאחד המוצרים הבולטים שלהם ירד מ-2,245 דולר לאזור ה-1,895 דולר, משהו עושה אותו יותר נגיש לציבור הרחב, אבל עדיין זה מוצר די יקר, והשוק פה אולי... הוא קצת יותר מוגבל, אבל ברגע שיש פה שירותים, זה אומר שהתשלום אה, המחזורי ימשיך לתקופה הרבה יותר ארוכה, ולפי דעתי, השירותים האלה זה בעצם מה שיהיה מקור הרווח. עוד דבר שחשוב להסתכל עליו, שהשירותים שלהם, ה-subscription base, עולים משנת 2017 ב-107% צמיחת מכירות משנה לשנה. המספרי צמיחה שלהם פשוט מטורפים, והביקוש הזה עבור האופניים האלה מטורף. הבנתי שלוקח 11 חודשים. עד שהאופניים האלה מגיעים מרוב שיש כמות כזאת של הזמנות. בכל אופן, יש לחברה הזאת מטרה מאוד מאוד שאפתנית. כרגע יש להם בסך הכל 3.3 מיליון לקוחות שבעצם קנו את המכשירים האלה. המטרה שלהם להגיע ל-100 מיליון לקוחות, שזו מטרה מאוד מאוד שאפתנית. ואני בטוח שאם הרבה חברות אחרות יראו שמשהו פה עובד טוב, תיכנס גם תחרות שיכולה להפריע להם, אבל זה נראה כאילו הם עושים את העבודה בצורה מאוד משכנעת. בואו נעיף מבט קטן בדוח רווח והפסד האחרון שלהם. זו חברה שעשתה בשנה האחרונה מיליארד 825 מאות דולר בהכנסות, העלות מכירות שלהם עומדת על 989 מיליון דולר, מה שאומר שהרווח הגולמי שלהם עומד על 836 מיליון דולר. קצת יותר מזה וזה שם את ה-gross margin שלהם, מה שאומר שולי הרווח הגולמי באזור ה-45%, שזה אחוז מאוד גבוה, אם אנחנו מסתכלים על זה בהשוואה לשאר השוק, לשאר החברות הציבוריות, זה אחוז מאוד מאוד גבוה, מה שאומר שברגע שהעסק הזה יהפוך להיות רווחי, ואני מאוד מאוד מאמין שהוא יהפוך להיות רווחי בשנים הקרובות, שולי הרווח הנקי שלו גם כן יהיו מאוד גבוהים. מאחר וזו חברת צמיחה, כמו שכבר ציינתי כמה פעמים במהלך הסרטון, יש להם עלויות שיווק ומכירות מאוד גבוהות, שעומדות על כמעט... 477 מיליון דולר בנוסף, גם כל מה שקשור ל-Research and Development, מחקר ופיתוח, גם כן נמצא בעלייה משנה לשנה, זה משהו שהוא מאוד אופיוני בקרב חברות צעירות, בעיקר בקרב חברות טכנולוגיה, וגם זו סוג של חברת טכנולוגיה, זה סוג של שילוב בין כושר לבין טכנולוגיה, המעבר הזה של הכושר לבית. יש פה משהו מעניין, יש פה משהו עם היגיון, במיוחד בתקופה כזאת ש... יש אנשים שאולי פחות משתלם להם לקחת מנוי רגיל, או שהם יכולים לשלב את זה גם וגם, כי לפעמים רק הנסיעות לחדר כושר גוזלות המון זמן, כסף על דלק, ולא תמיד זה הכי משתלם בעולם. יש אנשים שיכולים להרשות את זה לעצמם, לקחת את המכשיר הזה ולבנות לעצמם תוכנית אולי בנוסף, אולי במקום בבית, ולפרק זמן ארוך, זה מכשיר שאמור לשרת אותך שנים הרי. זה יכול אפילו להשתלם יותר ממנוי לחדר כושר. כשאני מסתכל על התמונה הכללית עם החברה הזאת, קניתי אותה במחיר די גבוה, אפשר לומר בשיא שלה בזמן שקניתי אותו, וזה משהו שאני מאוד לא אוהב לעשות, אלא אם כן אני מאוד אוהב את המודל העסקי, בגלל זה אני קונה קצת, ואני יכול להוסיף עוד בהמשך, אולי אפילו יותר יקר, אני מקווה שאני אוסיף ביותר זול, במידה ויהיה לנו איזשהו תיקון במניה הזאת, מה שאני מתקשה לראות את זה קורה, בגלל שבאמת מדובר בעסק יפה. מאוד, אני קונה קצת, מחכה, ואם העסק הזה ימשיך להיראות לי טוב, אולי אני אוסיף עוד בחודשים הקרובים, ואנחנו עם החברה הבאה. המניה השלישית שחותמת לנו את הסרטון היום תהיה זילו, התיקר סימבל שלה הוא ZG. לא מזמן פרסמתי את התיק שלי, את כל התיק שלי, ויש שם שתי מניות שהכפלתי עליהן את הכסף שלי. הראשונה היא כמובן טסלה, שכמעט 30-40% מהערוץ הזה מוקדש לחברה הזאת, יש המון תכנים שאתם יכולים למצוא עליה, והחברה השנייה... היא e זילו, שגם עליה לא חסר פה מידע ואני עדיין חושב שזו קנייה ואני עדיין מתכוון לקנות עוד יבוא מישהו מהצד ויגיד מה הוא משוגע, הוא עשה פה 100% תשואה על הכסף שלו למה שהוא ירצה להוסיף עוד מניות? זה כבר נראה הרבה פחות משתלם אולי תיקח משהו מהרווחים האלה, תשקיע במשהו אחר אולי תיקח את זה, תהנה איתם לשם שינוי אבל לא, כשאני מסתכל על העסק של זילו הוא נורא נורא מעניין למי שלא מכיר ככה ממש בקצרה, כי יש הרבה אנשים שחדשים ומצטרפים ולא יודעים כל כך על מה אני מדבר, זו חברה שמאוד מזכירה ברעיון את יד 2, כמו שיש לנו פה את יד 2 בישראל, ביד 2 יש בעיקר פרסומות, ככה זיל לא פעלה גם כן עד 2018, הייתה... מין מקום כזה שמרכז עבורו פרסומות לסוכני נדל"ן ולכל מיני אנשים שקשורים לתחום הזה, כמו ביד 2 בדיוק, יש להם 11 אתרים מאוד חזקים בארה״ב שקשורים לתחום הזה. בדרך כלל כשבן אדם מחפש דירה, לקנות, למכור, להשכיר, הוא הולך לזילו. ואז ב-2018 הם עשו שיפט לעסק שלהם והיום הוא מייצר את רוב הכסף שלו בכלל מדבר אחר וזה כל תחום ה-I ביינג שבעצם מאפשר לקנות ולמכור בתים ממש דרך האינטרנט זאת אומרת שאם אני רוצה למכור את הנכס שלי את הדירה אני יכול לבקש קאש אופר מזילור ובמידה ואני אמצא מתאים הם יכולים לקנות את הבית ממני אני מאמין שהם ייקחו עמלה מזה, מכל התהליך הזה, ככה שיצא להם יותר זול. לי זה יעלה בבריאות שלי, כי למכור בית זה תהליך מאוד מאוד מסורבל, וכל הקטע של זילו תפשט אותו, תעשה אותו כמה שיותר קל, כמו שאנחנו רואים במצגות שלה. הם בעצם מתארים כמה שהתהליך הזה בעולם הנדל"ן הוא סבוך ומייגע, והוא יכול לקחת שנים. מי שמכיר, מכיר, אפילו פה בארץ, זה פשוט סרט. אם הטכנולוגיה נכנסת לשם, שזה תחום שהטכנולוגיה הכי פחות נגעה בו, בעשורים האחרונים היא כמעט לא נגעה בנדלן ועכשיו זה הזמן שזה יקרה בעצם זילו תהפוך את כל העסק הזה לפשוט יותר ואז היא תוכל לקחת את ההפרש על כל בית שהם קונים ומוכרים. אז זה כמובן עולם חדש לגמרי, ההזדמנות פה היא אחרת לגמרי כי אם אנחנו מסתכלים על השוק של הפרסום אה, עם הנדלן אנחנו מדברים על שוק של 18 מיליארד דולר בסך הכל אבל המהלך החדש הזה של זילו מכניס אותה לשווקים חדשים לגמרי שוק הנדלן, העסקאות הוא מגיע לכמעט שתי טריליון דולר, שזה בכלל משחק אחר לגמרי. בנוסף אפשר להכניס לזה משכנתאות, ביטוחים, הובלות, שיפוצים, ועוד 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 ועוד. זילו היום נסחרת במכפיל מכירות של 5.66, שזה פשוט כלום לעומת הצמיחה שיש לעסק הזה. הם צפויים ב-2020 לגדול ב-15.8%, שההערכות האלה משתנות כמעט כל הזמן, לפי איך שאני בודק ב ביאו FINANCE אבל עדיין זה מספר מאוד יפה. וב-2021, לפי הערכות האחרונות שראיתי, לצמוח ב-47.4%, מה שישים את המכירות שלהם בין 4.6 מיליארד ל-6.7 מיליארד כבר בסוף 2021. עכשיו, יש משהו מאוד מאוד יפה בעולם הזה שהם נכנסים אליו, שנקרא זילו אופרס, זה בעצם העסק החדש של הקנייה והמכירה של הבתים. בעצם, אם אני מבקש הצעה כספית מזילו, זה לא כל כך פשוט, זה אומנם הרבה יותר מהיר וזה מאוד מאוד יעיל, יש מאחורי זה המון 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 היגיון, אבל היופי בזה שמן הסתם זילו לא תקנה כל בית שפשוט יבקש הצעה. אבל בשביל שאתה תקבל בכלל משהו, אתה צריך להזין המון המון פרטים על הנכס שלך, והדבר הזה הוא בעצם דאטה ישירה, זה המון המון מידע שהחברה הזאת צוברת. ואז בעצם זה יכול להביא לידים הרבה יותר איכותיים לסוכני נדלן, שזה דבר אחד. והלידים האלה, בעצם האיכות שלהם עולה כמעט בחינם, כי זילה לא, לא צריכה להשקיע פה כסף, הם פשוט מקבלים את האינפורמציה הזאת על סמך הרצון של האנשים. אני מקווה שהנקודה הזאת ברורה, כי זה כל כך חשוב, כי השוק הזה של הלידים לסוכני נדלן, זה השוק הרווחי באמת, כי מכירה וקניית בתים, ה-margins פה, השולי רווח, הם מאוד מאוד נמוכים, באחוזים בודדים. לעומת זאת, למכור לידים, אתה יכול למכור את זה בזול, אבל הליד יהיה כל כך אפקטיבי, אתה יכול למכור אותו בכמויות, וזה עסק של באמת עסק מטורף. בנוסף, דאטה מכל האתרים שיש להם, ויש להם ביקורים של מיליארדים בשנה, שווה מאוד לחברות שמתעסקות בכל מה שקשור לבתים חכמים. חברות כמו גוגל, חברות כמו אמזון, כמו מייקרוסופט, כמו אפל, שבעצם מוכרות את כל המוצרים האלה. אני חושב שזילו יכולה להיכנס גם לתחום הזה בהמשך, ולהעבוד כמין מתווך. בין הלקוחות לבין חברות הטכנולוגיה הגדולות שנכנסות לשווקים האלה כבר עכשיו. ויש פה עוד הרבה דברים להיות אופטימי לגביהם, אני פשוט לא רוצה שהסרטון הזה יצא ארוך מדי ולשמור כמה דברים לפעם הבאה, אבל מיותר לציין שאני מאוד אופטימי לגבי העסק הזה, שגם הוא כרגע לא רווחי, אבל זה משהו שהוא נורא אופייני לחברות טכנולוגיה שנמצאות בשלבים הראשונים שלהם. בגלל זה זה עסק שאני מסתכל עליו ואני אומר, הכפלתי פה את הכסף שלי, עשיתי פה צואה מדהימה בפרק זמן מאוד קצר. אבל אני מסתכל על ההזדמנות, אנחנו מדברים על שוק אולי הכי גדול שיש וזה בעצם התחום שאני הכי אוהב להתעסק איתו, התחום של הצמיחה, החברות האלה שיש להן את הפוטנציאל לעשות את זה. כל דבר חדש שאני אדע על החברה הזאת וכל הדברים האופטימיים הבאים שאני אראה, אני אשתף פה בערוץ מדי פעם, אבל כמובן תוודאו לעשות גם את המחקר שלכם בעצמכם ואתם תמצאו עוד הרבה. סימנים חיוביים לגבי העסק הזה, כמובן שיש גם סביבו לא מעט סכנות, כי זה עסק שקשור לנדלן, יש גם סכנה שהוא לא יהפוך להיות רווחי נגיד בעוד כמה שנים, מה שיכול לגרום למניה ללכת למטה אולי, אבל תסתכלו על התמונה עם איך שאתם מבינים את זה, ותקבלו את ההחלטות שלכם, זה הכל לגבי היום חברים, אני ממש ממש מקווה שנהניתם, אנחנו ניפגש פה בקרוב, אוהב אתכם, תהיו בריאים, נתראות.